אוקיי, שלום לכולם, אנחנו שוב בסרטון וידאו ימחיש, אני מקווה, את היכולות של לייטרום בפוטושופ. אנחנו נשתמש בתמונה הזו שצילמתי ממש לא מזמן, שמציגה כלב חביב ביותר שנקרא שמשון, שהייתה לי זכות לצלם. ואנחנו נראה מה עשיתי כדי להגיע לתוצאה הזאתי. מלבד העריכה, כמובן, היה צילום, שכלל, כמו שכתבתי במדריך לצילומי כלבים שכתבתי לאחרונה בבלוג, בעצם סופטבוקס של לומי קווסט 1 שהיה צד ימין קצת מעל הכלב, השתמשתי בניקון D90 ובעדשת פריים 35F2 שבדרך כלל זה הציוד שאני משתמש בו לרוב הצילומי כלבים שלי. אז בואו נראה איך התמונה יצאה מהמצלמה. היא יצאה ככה. רוב התמונות רו יוצאות פחות, הצבעים שלהם עדיין לא מכוונים, אפשר להתייחס לזה כמובן כחומר גלם, וזה חלק מהכיף בלעבוד עם רו, זה חומר גלם שאתם יכולים לעשות אותו כמעט מה שאתם רוצים, ולכן אני מצלם ברו, וממליץ לכם גם כן לעשות את זה. אז בואו נראה מה עשינו כאן כדי להגיע לתוצאה. כמו שאתם רואים, הקפדתי שוב שהתמונה תהיה עקומה, רק כדי שאני אוכל ליישר אותה בלייטרום. זה פחות או יותר ישר, פלוס מינוס. אני אעבור על הדברים האלה מהר, כי עברנו עליהם כבר במבוא ללייטרום, ואני מקווה שראיתם את זה, ואם לא, אתם מוזמנים לעשות את זה, ולראות מה כל דבר עושה. אני משחק כרגע עם ה-White Balance, מביא אותו לערכים שאני מחפש בתמונות הללו. אני מלא טיפה את הפילייט. אני העליתי קודם את ה-exposure, וסטורציה וייברנס וקלאריטי כבר מכוונים פה. הם מגיעים ככה מהמצלמה, כי יש לי פריסט שמכיל את הנתונים האלה בזמן היבוא של הקובץ לתוך לייטרום, ואז אני לא צריך לשחק עם זה כל פעם מחדש. אוקיי, סך הכל אני די מרוצה מהתוצאה הזאת, אבל יש כמה דברים שאני לא מרוצה מהם, ובייחוד מהעיניים. כמו שאתם רואים, העיניים חשוכות לגמרי. אם אני עובר פה עם העכבר, אתם יכולים לראות פה את הערכים שהם 0 כרגע, זאת אומרת שהשחור לגמרי, וגם פה רואים את הסופטבוקס הקטנצ'יק שנמצא למעלה. אז אני ארצה להבהיר את העיניים, ואפשר לעשות את זה בכמה וכמה דרכים. הדרך של לייטרום מציעה זה דרך המברשת הזאת שלוחצים עליה, ואז אפשר לסדר פה נגיד את האקספוז'ר או את הברייטנס, ולעבור עם מברשת על העיניים ולקבל תוצאות שהן לא רעות. אני אישית לא אוהב את הדרך העבודה הזאתי, ונראה לכם מה אני עושה בדרך כלל. אז מה שאני עושה, אני בעצם יוצר סמארט אובייקט בתוך פוטושופ, ואיך עושים את זה? לוחצים לחיצה ימנית על התמונה, Edit in, Open as Smart Object in Photoshop, ועכשיו מה שלייטרום עושה, היא פתחה קובץ טיף של התמונה בתוך פוטושופ, והקובץ הזה מורכב כרגע מלייר אחד שהוא סמארט אובייקט. עוד מעט נראה מה זה סמארט אובייקט, אבל אני אשכפל אותו בינתיים. אני לוחץ על לייר ו-Create Smart Object ו-New Smart Object וה-Copy. עכשיו יש לי שני Smart Objectים בעצם, שני ליירים ששניהם אני יכול לשחק איתם. מה זה אומר? אם אני לוחץ פעמיים על Smart Object, בעצם נפתח לי הקאמרה רו, הפלאגין של פוטושופ, שמאפשר לנו לעשות שינויים כמו בקובץ רו בעצם. וכדי להגיע לתוצאה שאני רוצה, שזה כאמור להבהיר את העיניים, אני לוקח את הסליידר של הפילייט, מעלה אותו לערכים גבוהים מאוד, מבהיר בעצם את כל התמונה, משהו בסביבות הזה. אתם רואים העיניים קיבלו פתאום את הצבע שלהם, ולוחץ על אוקיי. פוטושופ חושב על זה טיפה, וכרגע כל השכבה מוארת הרבה יותר. אני רוצה להאיר רק את העיניים, ולכן אני אלחץ על אלט במקלדת, ועל הכפתור המסכה הזה, מה שפוטושופ תעשה, היא תיצור בעצם מסכה שחורה, בגלל שלחצתי על אלט במקלדת, שמסתירה בעצם את השכבה הספציפית הזאת. עכשיו בואו נגלה רק את העיניים, כי זו הייתה המטרה המקורית שלנו. אז אני לוקח את המברשת הזאת, את הטול בראש טול, סליחה, ומצייר עם צבע לבן על המסכה. אם תסתכלו על המסכה או על העיניים, אתם תתחילו לראות פתאום. קודם כל יש פה נקודה לבנה על המסכה, שזה אומר שהעין הזאת כבר אפשר לראות אותה. ואני עושה אותו דבר על העין הזאת. אני בדרך גם מבהיר כמה שערות, שאפשר כמובן לעשות זום אין מטורף ולנסות לא להבהיר אותם, אבל אני אחסוך לכם כרגע
את התהליך הזה וגם לעצמי. אז מה שקרה בעצם, קיבלנו עיניים הרבה יותר מאורות, זה בלי וזה עם. עכשיו פה אני יכול לראות אם גלשתי מעבר לעיניים ואני צריך לתקן את זה. במקרה הזה אפשר להגיד שכן, אתם רואים שיש גם חלקים מסביב לעיניים שנעשו בהירים, אין בעיה, אני מעביר חזרה את הצבע לשחור, לוקח את הבראש טול הזה, מקטין את המברשת ומקהה חזרה את האזורים שחרגתי מהם, ואז אני אקבל רק את העיניים. שוב אני אבדוק, וזה פחות או יותר כבר נראה יותר טוב, ונעשה את זה שוב פה. גם פה אפשר להחזיר טיפה מהאזור הזה, שלא צריך הבהרה, ועכשיו זה נראה יותר טוב ויותר מדויק. יפה מאוד. עכשיו מה שאני עושה, אני סוגר את הקובץ מפוטושופ, ואוטומטית הוא שומר לי אותו בתור קובץ טיף בתוך לייטרום. בואו נחזור לשם. והנה זה בתוך לייטרום. הדבר הנוסף שהפריע לי בתמונה הזאתי, זה הרווח בין הספה לבין הקיר, ואת זה בעצם תיקנתי בפוטושופ בעזרת קלונינג. אני לא אראה לכם את זה עכשיו, אבל אני יכול להראות לכם את התוצאה הסופית. התוצאה הסופית, כמו שראיתם, יש בה גם קצת טיפה החשכת פינות, שאותה השגתי בעזרת ויניאנט. אז הנה התוצאה, והנה התהליך שעברנו, היה די מהיר, אני מקווה שמובן. אני מקווה שלמדתם איזה דבר אחד או שתיים על העבודה עם לייטרום ופוטושופ ביחד, האינטגרציה ביניהם שהיא די יעילה וטובה. אני מקווה שהפקתם תועלת גם מהסרטון הזה, נשמח לשמוע את דעתכם עליו בתגובות לפוסט, ועד הפעם הבאה אני אאחל לכם להיות טובים ושיהיה לכם המשך יום מצוין.